אלוהים, אף אחד לא מאמין שאתה מתקשר אליי. בעלך בגן עדן, הוא מוסר לך דש. בעלי? אני רווקה. מה שמך, מקס? נראה יותר טוב היום. על מה את מדברת? תעזור לי לקבור עם זה. זה מחמיא לי מאוד שפנית אליי. כבר הרדמתי עם החומר הזה הרבה כלבים. אתה מתכוון להרדים את בעלי עם חומר הרדמה לכלבים? בעלך? מפעיל את השעון. החומרים שלך משתחררים באופן אוטומטי. אתה לא רוצה להגיד לי מה אתה בונה הפעם? אני בונה מכשיר להמתת חסד. שאלה המתת חסד, אלה. חבורה של רוצחים, זה מה שאתם. אולי כדאי שנחזור בלילה. כך אנחנו לא מושכים תשומת לב. חדר 40. אתה יודע שאתה על 140? זה 750 שקל. טוב, אני אבטח להפעם, סע. זה אמרתי שביטלתי. אתה אהבת אותו מאוד, נכון? לא כל אחד היה עושה מה שאת עשית בשבילו. אני לא רוצה לעשות בעיות, רק צריך עזרה לאשתי. ממה היא? סרטן ריאות. תגידי, מה את רוצה שאני אעשה? אני רוצה שתרד אליו ושתגיד לו שאתה אולי רוצח, אבל לא רוצח סדרתי. תגיד לי, מה קרה למקום הזה? השתגעו פה כולם. המכונה הזאת, זה כמו כוסות רוח למת.